אהלן, אני רוצה לתת לכם טיפ בעצם איך אנחנו יכולים לעבות את הגבות ואת הריסים שלנו. אני אישית לא ניסיתי את זה, אבל כן, בנות ניסו ומאוד מרוצות. ובעצם מה אנחנו צריכים? אז ככה, שמן קיק ג'מקני שחור, כמובן מאור אורגני, ומברשת. אני ממליצה על מברשת, אוקיי, כמו של אייליינר, מכיוון שאנחנו רוצים למרוח את זה כמו אייליינר, ואנחנו לא רוצים למרוח את זה בצורה כזאת, שחס וחלילה לא ייכנס לנו לעין, ככה כל העין תהיה אדומה ומגרדת. אוקיי, אנחנו לא רוצים לעשות את זה, לכן אנחנו נשתמש במברשת כמו של אייליינר בלבד. אוקיי? אז בעצם מה שאנחנו צריכים זה טיפה, אפילו פחות מטיפה, אוקיי, במברשת. אוקיי, בצורה כזאת, ממש ממש מעט. אוקיי, אפשר אפילו טיפה למרוח את זה ככה עם המברשת על האור, ולמרוח את זה כמו אייליינר, אוקיי? ובנוסף גם מתחת לעין. בעצם המריחה כמו אייליינר מעל העין ומתחת לעין, זה בעצם יגיע כבר לשורש של השערה עצמה ויגרום לעבות אותה. אותו דבר לגבי הגבות שלנו, אוקיי? בצורה כזו, וזה הכל. אין פה יותר מדי מחשבה, מאוד פשוט, שמן ג'מקני שחור, מברשת, למרוח את זה עם מברשת כמו של אייליינר. למי שיש מברשת כזו, אוקיי, אז אפשר לעשות בגבות. לגבי כאן הייתי מנסה ממש מחצי ומעלה, פשוט לא לגעת בשורש, שוב שלא יעשה לכם איריטיישן בעין, שיגרום לאדמומיות וכאלה. וזה הכל, נתראה בסרטון הבא, יאללה ביי.